אז לפני כמה שבועות סגרתי את ה-GoWheels EX8S, הקורקינט שאני קראתי לו מפלצת. היום אנחנו עם שדרוג למפלצת הזאת, שיש לה די הרבה דברים שאני ממש רציתי שיהיו ב-EX8S. רמת המחיר נשארה אותו דבר, שזה משהו מדהים. בואו נסתכל על הקורקינט. אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לקופטר דיל. אני צביקה ואני מסקר פה גאדג'טים בדיוק כמו הקורקינט החשמלי הזה מבית GoWheels. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כמו הסרטון הזה, זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה, כדי שתמשיכו לראות את הסקירות שלי באופן כללי ביוטיוב. זה די כל מה שאני עושה, ועולים פה הרבה מאוד סקירות גם על קורקינטים חשמליים וגם על גאדג'טים מעניינים חכמים שאתם לא רוצים לפספס, תאמינו לי. אז על מה אנחנו מסתכלים היום? בגדול, כמו שאתם יכולים לראות עכשיו, מדובר ב-EX Power, הקורקינט החשמלי החדש בגרסה 2020 של GoWheels. הקורקינט הזה הוא כמובן קורקינט חשמלי מתקפל. יש לנו סוללה 48 וולט 13 אמפר, שזה דומה מאוד למה שהיה לנו ב-EX8S, ולכן אנחנו נקבל פה גם עוצמה מאוד מאוד גבוהה. הקורקינט הזה יודע להתמודד עם כל העליות שאני בדקתי אותו עליהם, ותאמינו לי, אני בודק את זה מול העליות לאוניברסיטה. אוניברסיטה של אריאל, שיש מעט מאוד מקומות בארץ עם עליות כמו שיש פה. הוא שרד אותם בצורה מעולה, אפשר להגיע בקלות למהירות החוקית המותרת המקסימלית של 25 קמ"ש, לא משנה באיזו עלייה מדובר. ה-EX Power מגיע עם מערכת שיקוך מלא. זה אומר שיש לנו בולם זעזועים גם קדמי וגם אחורי, וזה אומר שבסופו של דבר אתם לא תרגישו את אותם בורות בכביש או כל מיני דברים שיכולים להפריע לכם לחוויית הנסיעה בכביש, ולאורך זמן יהיה לכם יותר קל לנסוע איתו. אז אני נוסע עם ה-EX Power לעבודה כבר 3 שבועות, גם הלוך וגם חזור. אני יכול להגיד לכם שמבחינת טווח אנחנו כן רואים פה איזשהו שיפור מול ה-EX8S. הקורקינט הזה יגיע לטווח של 40 קילומטרים מול ה-35. כמובן שהטווח הזה תלוי בדרך שבה אתם נוסעים, כמובן בעוצמת המנועים שבה אתם משתמשים וכולי, אבל בסופו של דבר יש לנו כן טווח מוגדל פה למי שזה חשוב. הקורקינט הזה יעשה עבודה יותר טובה מה-EX8S. ה-EX Power הוא גם קורקינט חשמלי מתקפל. זה אומר שיש לנו כפתור ממש פה בחלק התחתון של הקורקינט. ברגע שאנחנו לוחצים עליו, אנחנו נוכל לקפל את הכידון. בסופו של דבר גם יש פה את התיק הזה של No Risk, שאפשר לשים בו את המתן, ואני חושב שזה טאץ' ממש מגניב, כי אם אתם יכולים להגניב טעינה פה ושם, הדבר הזה ממש יעזור לכם. הרבה פעמים אני הייתי במצבים שלא תכננתי להטעין, אבל אמרתי, היי, יש לי פה שקע ליד הקורקינט, והתיק שלי כבר עם המתן, אז בואו נטעין, וזה פשוט מעולה. חוץ מזה, אם נסתכלים רגע על הכידון, כמו שכבר אמרתי מקודם, אפשר לקפל אותו, אז זה משהו שיכול להקטין לנו את הפרופיל של הקורקינט ברגע שנרצה לאחסן אותו, או לשים אותו מתחת לשולחן במשרד לדוגמה. אבל הדבר הכי מעניין זה העובדה שאנחנו יכולים פה להשתמש במפתח בשביל להתניע את הקורקינט, וזה איזשהו גם טאץ' נוסף. אתם רוצים רגע לזרוק את הקורקינט בלי לצורך העניין לקשור אותו, או לצורך העניין לשים לו איזשהו מנעול, אתם יכולים פשוט לקחת את המפתח, זה מנגנון הגנה נוסף. פה אנחנו נראה את מדד הוולט שלנו, כמה למעשה הסוללה כרגע חזקה. אנחנו גם נקבל את זה במסך ברגע שנפעיל את המסך עצמו, ואני כבר נמצא על איתות, אז אני אבטל את זה. פה נמצאת מערכת האיתותים שלנו. אנחנו נוכל לסמן שאנחנו פונים שמאלה על ידי הזזה של המתג הזה שמאלה, או לשנות אותו ימינה, ואז למעשה לקבל את הרעש הזה שאתם שומעים, ועד שלא נפסיק את האיתות, אנחנו נמשיך לשמוע את הרעש הזה. מערכת התאורה שלנו נשלטת על ידי הכפתור האדום שנמצא פה, ויש לנו גם צופר מאוד מאוד חזק, שימו לב. מרעיש, הצלחתי לעצבן את אחד הכלבים של השכנים אפילו. בואו נסתכל רגע על הצד השני. אפשר כבר לראות שיש לנו כמובן את הבלמים, לרגע שכחתי את העניין הזה, בלם קדמי ואחורי, ובנוסף את הצג הזה פה. אז זה הצג שלנו על ה-EX Power, ואני מאוד מאוד אוהב אותו, מהסיבה הפשוטה שאפשר כבר לראות פה תמיד את זמן הנסיעה, וזה יעזור לכם למצבים שבהם אתם רוצים לחשב כמה זמן עבר מהרגע שהתחלתם לנסוע. במקרה הזה, כמו שאתם יכולים לראות, הנסיעה שלי כרגע אורכת 8 דקות, וזה מרגע הפעלת כמובן לוח המכוונים והקורקינט. שימו לב שאנחנו גם נקבל פה נתונים מאוד חשובים, כמו לדוגמה מה המהירות שלנו כרגע, מה מצב הסוללה, וגם באיזה מהירות אנחנו נמצאים. כדי לשנות את המהירות, אנחנו נלחץ על כפתור כיבוי באופן קצר, ואז נוכל לחוץ על מוד כדי להעביר בין מצבי המהירות. יש לנו 3 מצבי מהירות פה, אז אנחנו נדלג בין 1, 2 ל-3, שזו המהירות המקסימלית. חוץ מזה, ברגע שסיימנו לקבע את המהירות, אנחנו נוכל לעבור בין מסכי הנתונים השונים, ולראות לדוגמה כמה קילומטרים אנחנו נסענו עד היום עם הקורקינט, או כמה קילומטרים נסענו בנסיעה הזאת. ודבר אחד אחרון זה כמובן דוושת היצע, שנמצאת בקורקינט הזה פה.
פה למעלה. יש הרבה קורקינטים שאתם תוכלו לראות דווקא עם הבוען, את דוושת היצע, אבל פה ספציפית יהיה לכם יותר נוח להשתמש באצבע. דבר נוסף שאני מאוד אוהב בקורקינט הזה, שיש לנו משטח רחב, ואני ספציפית עושה נסיעות של 10 דקות, רבע שעה. במצבים האלו מאוד מאוד נוח לעמוד על משטח שהוא רחב ולא צר, לפחות עבורי. אז כשדיברתי על עוצמה ב-EX Power, הייתי רציני. הקורקינט הזה מגיע עם מנוע ברשלס עוצמתי, אבל מצד שני גם מאוד קל לבלום פה, יש לנו מעצורי דיסק קדמי ואחורי, ככה שגם מנסיעה יחסית במהירות גבוהה, אתם תוכלו לבלום בקלות, וזה משהו ממש חשוב. אני יודע שאני אומר את זה בכל סרטון, אבל אתם ממש רוצים קורקינט עם מערכת בלימה כפולה. אם אתם רוכשים קורקינט שיש לו רק בלימה קדמית או אחורית, שימו לב שאתם מאבדים הרבה מאוד מכוח הבלימה שיכול להיות לכם על הקורקינט, ולכן אני תמיד ממליץ לבדוק קורקינט עם מערכת בלימה כפולה, לפני שאתם הולכים וקונים קורקינט עם מערכת בלימה רק קדמית או רק אחורית. דבר נוסף שאני מאוד מאוד אוהב ב-EX Power זה שבסופו של דבר יש לנו צמיגי אוויר פה גם בקדימה וגם מאחורה. זה אומר כמובן טיפה יותר החזקה כי צריך לנפח את הדברים האלו, אבל בשורה התחתונה שאנחנו מסתכלים על חוויית הנסיעה, פשוט מרגישים פחות את הכביש. בצמיג האחורי פה מול ה-EX8S יש אוויר והוא לא צמיג מלא, אז מרגישים פחות את הכביש. אני מזכיר שיש פה גם מערכת סיכוך מלא, זה אומר שבסופו של דבר אנחנו עוד פחות מרגישים את הכביש. הגלגלים פה הם גלגלי מגנזיום והצמיגים שלנו הם ברוחב של 10 אינץ', כך שאנחנו באמת מקבלים פה חוויית נסיעה מעולה. אחת מערכות בטיחות כבר דיברנו על הבלמים, אבל יש פה גם מערכת תאורה מאוד מאוד חזקה ואני מאוד אוהב את זה. מקדימה יש לנו את הפנס הקדמי שהוא חזק ביותר, אתם נראים כמו אופנוע או קטנוע שאתם רוכבים על הדבר הזה. מאחורה יש לנו גם כמובן את תנועות הבלמים, כאשר הן מתחזקות ברגע שאנחנו לוחצים על הבלם, על אחד מהבלמים, ובנוסף לזה יש לנו מערכת איתות שאנחנו יכולים לסמן למי שנוסע מאחורינו אם אנחנו הולכים לבצע פנייה ימינה או שמאלה. אז יש כמה דברים קטנים שלא אהבתי עם הקורקינט הזה, כמו לדוגמה המיקום של שקע הטעינה. הוא פשוט נמצא פה בחלק התחתון של הקורקינט, וזה לא תמיד הכי נוח אם אתם רוצים לחבר עכשיו איזשהו קבל וזרקתם את הקורקינט במקום צפוף וקטן. אתם צריכים פשוט להגיע לחלק התחתון. הייתי יותר שמח אם הקורקינט לא היה מעוצב בצורה הזאת, או אם השקע הטעינה הזה היה בקדימה או באחורה, אבל זה משהו יחסית קטן שאני שמתי אליו לב, כי בשלושה שבועות האחרונים כמעט כל יום יומיים הטנתי את הקורקינט, והיה לי קשה להגיע לנקודה הזאת. דבר נוסף שאני צריך לציין בנקודה הזאת, זה שה-EX Power הוא קורקינט קצת מסיבי, זה אומר שהוא שוקל 19 קילו, 19 קילו זה הגבול של בין משהו שנוח לכם להרים לאורך זמן, אלא אם כן אתם הולכים לחדר כושר, מה שאני לא עושה. אבל מצד שני, הוא כן יש לו יכולת נסיעה מאוד מאוד מרשימה, אתם יכולים לעלות על הקורקינט הזה גם במשקל של 130 קילו, ועדיין לקבל את העוצמה המלאה שלו. אז בשורה התחתונה, אם זה משהו שחשוב לכם, הקורקינט הזה יודע לסחוב גם משקל גבוה, ועדיין לספק עוצמה. אז אני מקווה שנהנתם רגע מהסקירה הזאת, זה היה GoWheels EX Power בגרסת ה-2020 החדשה. ספרו לי בתגובות פה למטה מה חשבתם על הקורקינט הזה, ואם יש קורקינט שאתם מכירים שעוד לא סקרתי בערוץ, אני חושב שסקרנו כבר למעלה מ-15 קורקינטים, ואם אתם שואלים אותי זה די פסיכי. חוץ מזה אני שם לכם ממש פה לידי המלצות לשני סרטונים שאני חושב שתאהבו אם אהבתם את הסרטון הזה, את האפשרות להירשם כמובן לערוץ פה למעלה, ו... את האפשרות לראות אותי מדבר אנגלית ברוטורדיל, ששם לא תעלה לסגירה על הקורקינט הזה, אבל יש שם אחלה סגירות אחרות. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אני הייתי צביקה, יאללה ביי.